קוראים לי שמרי, אני בת 38, אימא לשלושה, סייעת כאן בגן רימון, שנה שלישית. שמי ענבל, אני סייעת פה בגן. בתוכנית העבודה של זמנים חדשים בחינוך ישנו מגוון רב של זמנים. חלקם מוצאים על ידי המבוגר, חלקם נבחרים על ידי הילדים, וחלקם הם פרי יוזמת הילדים. הזמנים מועברים על ידי הגננות, הסייעות, הילדים, ובמקרים מסוימים על ידי בני משפחה. יש לנו עגבניה צ'רי ויש לנו עגבניה רגילה, נקרא לה. אנחנו חוצים את העגבניה לשתיים. תביא, אפשר רגע בבקשה סכין? אוקיי? שומרי. יותן. אוקיי. רות מוציאה את הזרעים מהעגבניה. ואנחנו מורחים על הנייר ומפרידים את הזרעים. אחד אחד. יש פעמים בהם אני מתבוננת מהצד על הזמנים, וכן מקרים בהם הצוות מבקש את עזרתי, ואז אני הופכת חלק מהזמן. לעתים רחוקות יש צורך לשנות, לקצר או להתגמש בניהול הזמן, ואז אני מייעצת למובילות של הזמן כיצד להמשיך. אנחנו יצרנו פה מסלול שעובד על קפיצה, על זחילה, על כל מיני פעולות, זה זמן תנועה. ואנחנו עושים את זה לפי הסדר. ומאוד כיף להם, וזה גם מאוד חשוב לעבוד בקבוצה קטנה, כי זה יותר אינטימי, זה יותר שקט, אפשר יותר להגיע לילדים. צוות אני גם עושה הכל, גם בתחום האפייה, ספורט, גינה, משתלבת כאילו עם כולם בהכל. צורת עבודה זו דורשת יוזמה, אחריות ועצמאות, ולכן ההתחלה אינה פשוטה לסייעת. מצד שני, היא מעצימה עד מאוד את נשות הצוות ומקנה להם מקום של כבוד. כאשר הקושי הראשוני חולף, הן מבינות את היתרונות הרבים שבדרך זו. מה זה נותן לי? להתחבר לילדים, להרגיש בעצמי שוב ילדה, ליהנות, להפעיל את הגוף שלי. זה נותן המון, המון סיפוק, המון כיף. אני חושבת שהמודל החדש שפיתחתי מיטיב הן עם הילדים והן עם הצוות. כל אחת מהצוות מקבלת את המקום שלה, בוחרת את הזמנים שהיא חזקה וטובה בהם מתוך העניין שלה. כאיש צוות זה מאפשר לי ליזום יותר ולקחת חלק נכבד. זה נותן לי להרגיש שאני משמעותית ואני עושה דברים. זה מחזק אותי.